80% מהעסקאות שלנו מגיעות מקונים שהתחילו בהצעת מחיר נמוכה, ולאחר מכן העלו וסגרו. רוצה לדעת איך? אני רואה את זה שוב ושוב. מוכר מקבל הצעה נמוכה, מוותר על הקונה, ואחרי חודש הוא מוכר לאדם בסכום הרבה יותר נמוך ממה שציפה. כי הוא לא ידע שהצעה נמוכה היא לרוב נקודת פתיחה למשא ומתן, לא תשובה סופית. אני רוצה לשתף אתכם בנתון שראיתי בעבודה שלנו. 80% מהעסקאות שלנו מגיעות מקונים שפתחו בהצעה שהייתה נמוכה מהמחיר המבוקש. תנו לזה לשקוע רגע, ומה המוכר הממוצע עושה ברגע זה? מנתק, הם לא רציניים, הם לא מבינים את השוק, אין סיכוי שאסכים לזה, ומפסיד עסקה. הנה מה שצריך לדעת על הצעת מחיר נמוכה. ראשית, זו לא הצעה סופית. ברוב המקרים, קונה שמציע 1,300,000 על דירה של 1,500,000, לא חושב שהוא יקנה ב1,300,000, הוא רק בוחן אתכם. שנית, התגובה שלכם חשובה יותר מהמחיר שלו. אם אתם נסגרים ומתנתקים, סגרתם את הדלת. אם אתם מגיבים נכון, פתחתם משא ומתן. שלב שלישי, הבינו מה חשוב לקונה. לפעמים קונה מסכים לשלם יותר, אבל רוצה לשנות תנאי תשלום אחר, מועד מסירה שמתאים לו, חוזה מהיר, גמישות הפרמטרים האחרים יכולה לשמור על המחיר שלכם. ורביעית, קונה שמציע פחות, אבל יש לו מימון מוכן ורצון לסגור, הוא לפעמים עדיף על קונה שמציע יותר, אבל עם תנאים מסובכים. רוצים לדעת איך אני יכולה לעזור לכם במצב הזה? פנו אליי עוד היום.